לכן תדע, אחי אהובי, שאם ידוע לך, אומר השומר אמוני, מעלת זו העבודה של האמונה בהשגחה פרטית, בן אדם ידע את זה, היה נתלהב לבבך עד אין שיעור, כי הכל נפעל על פי גודל האמונה שלך. ודוד המלך אומר בתהילים, אדוני משמיים השקיף על בני אדם, לראות היש משכיל דורש את אלוקים. אומר בעולם, חפש את הבן אדם, חפש את היהודי, מה הוא רוצה שהוא יראה? אומר לראות היש משכיל דורש את אלוקים. מה זה דורש את אלוקים? אלוקים, כולם יודעים, אלוקים זה מידת הטבע, כן? אלוקים גם בגימטריה הטבע. אומר אם יש בן אדם שהוא דורש את הטבע, הוא דורש את הטבע, הוא אומר, תשמע, יש פה דברים טבעיים, אבל הטבע הזה הוא לא טבע, הוא נס. יש מאחורי הטבע השגחה, יש יד מכוונת. אז זה מה שהקדוש ברוך הוא משקיף. אלוקים משמיים, השם משמיים משקיף על בני אדם. לראות היש משכיל דורש את אלוקים. יש אנשים פה בעולם הזה שהם רואים את הטבע ודורשים את הטבע, מבינים שזה לא באמת טבע, זה הכל נס, הכל מושגח. הכל בהשגחה פילית פה. כל דבר זה נס. זה שעכשיו הקוס פה עומדת על תהילה, זה נס. זה שאתה נושם זה נס. זה שעכשיו אין לך בעיות בבית, אשתך לא מתקשרת בלחץ, זה נס. זה שכל העבודה בפרנסה דופקת, זה נס. אתה דורש את הטבע בתור נס או בתור טבע? היש משכיל דורש את אלוקי? בני האדם בכלל מבינים, ועל זה הקדוש ברוך הוא משקיף. אומר לך דוד המלך, בואו לה מסתכל מלמעלה עם משקפת. הוא לא מחפש את אלה שאומרים תודה, אומרים אמן, אומרים ישם הבא, עושים, נכון, צריכים לעשות מצוות, ודאי. הוא אומר, אבל בורא עולם הוא שם משקפת עם הדשה על הדשה על הדשה לראות מי מחפש אותי בעולם הזה. מי רואה אותי כאן בחושך, בעלתה, במסכים, בשחור, בחשיכה. בזה שלקחתי לכם עכשיו את גדול הדור ונשארתם עבודים בחלל. מי עדיין רואה אותי? מי עדיין דורש אותי? מי עדיין מחפש אותי בתוך כל הדבר הזה? וזה גודל האמונה וההשגחה שהיהודי צריך לשאוף. כי בלי אמונה, למה לא חיים? אין לו כלום. החגורה מתעדקת עד כדי בעולם מעדק אותה, אין ברירה. לראות אם מחפשים אותי או לא. עד שהיהודי יצעק את האין עוד מלבדו. בטוב או ברע, הוא יצטרך לצעוק את האין עוד מלבדו.